האמת שנראה לי שכן. שכן היה התחלה? כן, כי כל זה, עד לפה זה לא שבור. הפתח עצמו, הפתח הזה, הוא לא... לא תראה. אבל אני חושב שהרבה אנשים עברו פה ושפשפו פה. לא קשור לשפשוף, קשור לאיך שזה שבור. אולי? זה לא בטוח. בוא נקרא, לי ממש מתאים על המשך הזה. כי יש להם צל. מעל. מה? יאללה.